אוקיי חברים, ברוכים הבאים לעוד לייב סשן. בואו נתחיל את הניתוח שלנו. קודם כל, דבר ראשון, אתם חייבים לראות שאנחנו נמצאים בתוך פשוט ריינג' כל כך מעצבן. תראו את זה בארבע שעתי, זה באמת, תראו את זה ביומי, זה נראה פשוט כמו ברקוד מגעיל. אלה בדיוק התקופות שאתם צריכים לדעת לשחק הגנה. כי פה כולם יודעים להרוויח, אוקיי? פה משחקים התקפה, פה אתם חייבים לדעת לשחק הגנה, וזה פשוט להיות יותר זהיר, להיות פחות גרידי, אולי להוריד מינופים, אולי לחכות לסטאפים יותר איכותיים. וכן, אז בואו נתחיל את היום שלנו. כמו תמיד מתחילים ביומי. כמו שאנחנו רואים, יס אתמול הגיב מהיומי הזה, התחלנו פה סוג של עליות, NQ, אסף את הנמוך הזה, עשה פה SMT, וגם התחיל עליות. למרות שאני אתמול הייתי בטוח שאנחנו נרד לאסוף את הסל סייד הזה, אבל בגלל שאנחנו בתוך הריינג' הזה, אנחנו בעצם לא מצליחים לאסוף שום סל סייד ושום ביי סייד שהוא קיצוני. אנחנו מגיעים כמעט עד אליהם, מתהפכים. עוד פעם מגיעים כמעט עד לביי סייד, מתהפכים. אתם מבינים? זה פשוט בלתי נסבל, אבל זה המצב. טוב, אז מה שאנחנו רואים פה בארבע שעתי, זה קודם כל את החוב הארבע שעתי הזה, פה, שעשינו לו אינברס. זה לא עובד, אני לא מבין. החוב הזה שעשינו לו אינברז'ן, זה החוב הכי גדול ברגל, אם אני לא טועה, כן. משמע, כרגע אנחנו במינימום, מינימום, מינימום, בדרך לחוב הארבע שעתי הזה, ושאנחנו מאוד קרובים אליו. זה הדרו שאני הכי בטוח בו כרגע. בואו נראה מה יהיה שהגרף יגיע לשם, הוא לגמרי יכול להתהפך משם, או שהוא יכול להגיע עוד פעם לאזור טרנדליין הזה שהגיע, שכל פעם מתנגד לו הגרף. אולי אנחנו באמת עוד פעם נגיע לשם ונקרוס, שם יודע מה הגרף הזה רוצה לעשות. אנחנו לא פה לנחש, אנחנו פה להגיב. אוקיי. כמו שאתם רואים, גם יס עשה כבר אינברז'ן לחוב הארבע שעתי הזה פה. החוב הכי גבוה ברגל, אין לו שום דבר שיכול לעצור אותו. משמע, אנחנו כנראה נרצה להגיע לבייסל הזה, אבל כמו שהבנתם כבר, הוא לא נגיע לשום בייסל ושום סלסל בזמן הקרוב. זה מתסכל, אבל יאללה, נניח. אז גם פה נוצר לנו איזשהו טרנדליין כזה, שהגרף כל הזמן מתנגד לו. נסמן אותו בצורה כזאת. מאוד יכול להיות שאנחנו נגיע עוד פעם לפה ונתהפך. לא יודע, באמת לא יודע, אבל כרגע אני בוליש, ממה שזה נראה. לפחות לטווח הקרוב. בוא נראה מה יהיה אחרי זה, אנחנו לא יכולים כבר לדעת כלום לטווח הארוך עם הפרייסק שלנו הראי הזה. אנחנו פשוט מגיבים למה שהגרף נותן. טוב, אז מה אנחנו רוצים עכשיו בעצם לעשות? אם אנחנו מבינים שאנחנו בוליש, אנחנו רוצים לחפש איזשהו PDRA שממנו נוכל לעלות למעלה. בעצם אנחנו רוצים לראות מניפולציה ללמטה בפתיחה, ניסה לתוך PDRA ומשם המשך עליות. כמו שאתם רואים, אנחנו גם בטרנד ללמעלה, פשוט עולים, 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 אין פה שום סימן לבריש אורדר פלואו. אז בעצם דבר ראשון שאני רואה פה זה חוב שעתי. בארבע שעתי אין לנו כלום למטה. בנוסף, יש לנו גם את הנמוך השעתי הזה שנמצא בתוך החוב הזה. שזה גם יכול להיות שאנחנו נרצה לרדת עד לשם בתור מניפולציה. אנחנו נסמן את זה בתור intermediate low. נמוך שיוצא בתוך חוב בעצם, כן, יש פה חוב שעתי כמו שאתם רואים, הדבר הזה. אז בואו נראה כמה נקודות יש לנו עד לשם. יכול להיות שנקבל מניפולציה של 170 נקודות בפתיחה, זה לגמרי אפשרי. כמו שאתם רואים, יש פה כבר SMT בגבוהים, מה שמעיד על זה שאנחנו כנראה מתחילים סוג של תיקון ללמטה. בואו נראה מה יש לנו ב-ES שיכול לשלוח אותנו ללמעלה. יש לנו את הנמוך הזה שיושב בתוך החוב השעתי הזה, כמו שאתם רואים. גם זה נקרא intermediate low. אזור מעולה לקחת ממנו לונג. מעבר לזה אני לא רואה פה עוד שום חוב, אולי ב-30 דקתי. גם הנמוך הזה הוא בעצם הנמוך של אסיה. אוקיי. בנוסף, יש לנו את החוב ה-30 דקתי הזה ממש פה ב-ES, שזה גם אזור ו-distribution למעלה. אוקיי? אנחנו מסמנים גם אותו, אז יש לנו בעצם איזשהו קו הגנה לנזילות שיושבת פה, שזה יהיה הקונדישן שלי. אם בעצם אנחנו לא נגיב מהחוב הזה ומהחוב הזה ב-ES, אז בעצם כנראה שאנחנו, זה היעד הבא, אוקיי? כן. בואו נראה מה עוד הגרף מראה לנו. כמובן ששורטים אני כרגע לא חושב עליהם.
אין לנו שום PDRA להגיב ממנה לשורט, לא ב-ES, לא ב... כאילו כן, ES פה סבבה בחוב 30 דקתי, אבל הוא לא באמת ספונסרד משום מקום, לכן הוא לא מעניין אותי חוץ מזה. אנחנו מאוד בוליש בטיימפריים הגבוה, כאילו גם בטיימפריים הנמוך, כמו שאתם רואים, כל העלייה הזאת, כל העלייה הזאת. שום סימן של שורטים, בגלל זה אני אפילו לא אחשוב על שורטים כרגע. טוב, אז עוד 2 דקות נפתח הסשן. מה שאני רואה פה זה nice accumulation, יש פה דשדוש חמוד, אני רוצה לראות מניפולציה לתוך השעתי, ומשם ה-distribution לכיוון ה-4 שעתי. אותו דבר ב-ES, יש לנו פה nice accumulation, רוצה לראות מניפולation לתוך ה-30 דקתי הזה, ומשם העלייה. החוב הזה גם יושב לנו ממש קרוב לאקוויליבריום, שזה מעולה. לפי החוקים שלי אני נכנס אחרי רק פרימיום דיסקאונט. זהו. עוד דקה. טוב, נפתח הסשן. ES כבר נגע, טוב, אבל אני רוצה true manipulation. זאת אומרת ששתי נכסים עשו מניפולציה לתוך PDRA. NQ מתקרב, אבל הוא עוד לא נגע. מאוד קרוב, אבל עוד לא. עדיין לא נגע, ומבחינתי אני לא נכנס, כי אז יהיה פה בעצם חוב אנפיל בסטופ לוס שלי, יהיה לה גרף סיבה לעשות מניפולציה לתוך הסטופ שלי, ואנחנו לא רוצים את זה. אז כן. מה זה, לאן נעלם החוב שסימנתי ב-ES? מוזר מאוד. הבנתי. טוב, אז ES עוד רגע מגיע לריג'קשן בלוק הזה. NQ בדרך. החוב השעתי. ירידה מאוד אגרסיבית. אני רוצה לראות קצת יותר structure, זאת אומרת לא ירידה במכה, אלא סוג של ירידה לאט לאט, יותר איטית. טוב, הגענו לאזור. עכשיו... לא נראה, יש פה. ES לא נראה בכלל טוב ללונגים כרגע. אין לנו פה structure, ירידה מאוד מאוד אלימה. הגענו לריג'קשן בלוק. מתלבט אם לקחת את זה. יכול להיות שיהיה לנו פה CSD, אבל לא. ES עדיין אין structure טוב, אנחנו לא ניקח את זה. רוצה לראות עוד רגע מניפולציה. מה יש לנו פה? איזה באסה. אם את האינברז'ן ה5 דקתי הזה, אני אכנס. עוד 20 שניות.
רק שייתן לנו כניסה טובה. עוד שנייה, אנחנו לוקחים את הגבוה הזה, זה בעיה. זה באסה. טוב, אנחנו בפנים, 817 זה הטיפי שלנו. עד 820. אני בברייק איבן. ותן לנו איזה עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. עוד קצת. לא, לא טוב. טוב, אני סוגר את זה ידנית, כי כבר הגענו כנראה ל4 שעתי ואנחנו מקבלים תגובה. טוב, בסדר. מה נגיד לכם? 3 דקות עבודה, כמה עשינו? $345. נייס, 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 נייס. אוקיי. לקחתי. לא best day, אבל it is what it is. עכשיו השאלה אם אני רוצה להמשיך לסחור. צריך לשים סטופ יותר קטן. אבל בסדר. לומדים. נגיד תודה על מה שהרווחנו. 9 דקות, זה היה יום עבודה ארוך. טוב, יאללה חברים, ניפגש בסשן הבא. מקווה שלמדתם משהו. אני מצחיק, זה היה כזה זריז. אני מת על הימים האלה, יש הרבה ימים כאלה. זה נקרא ג'ודה סווינג, 930 ג'ודה סווינג. שזה בעצם יש איסוף נזילות, מניפולציה על הפתיחה, ומשם יוצאים למהלך האמיתי. את העסקאות שאני הכי אוהב לתפוס, כי בעצם 4-5 דקות סיימתם את היום. ניפגש בסשן הבא. פיס.